מהממות, מה שלומכם? אני עולה אליכם בסרטון, אני רוצה לשתף אתכם במשהו, שאולי אם זה יעזור לעוד נשים פה, וואלה, אני את שלי עשיתי. אני רוצה לשתף אתכם, לפני איזה 3 שבועות, לפני זה, קודם כל אני רוצה לומר לכל אנשים שיש להם עסק וקשה להם, והם מרגישים שממש קשה להם, והם שואלים את עצמם, למה קשה לי? כמוני, הלכתי לממומן, שילמתי כספים, אתרים, בניות, יועצים. אתם לא מבינים כמה כספים. ולא הלך. כשבורא עולם אומר לא, זה לא. אמרתי, אולי אני צריכה לפרוש, אולי זה לא מתאים, אולי פה, אולי שם. עבר לי מלא מחשבות. עד שממש שבוע לפני חנוכה, ככה אני זוכרת, גם העליתי פוסט יום שישי. הלכתי לים להתבודדות עם בורא עולם, וממש בכיתי לאבא. אמרתי לו, בורא עולם, זה אני ואתה פה לבד. ואני רוצה שתסביר לי, למה אני לא מצליחה בתחום שאני כל כך טובה בו? הרי באמת אני טובה, הרי אני עושה דברים מיוחדים, הרי כל מי שתואם חוזר, אבל למה אני לא מצליחה להרים את העסק שלי? אבא, מה אני אמורה לעשות? אני רוצה שתעזור לי ותיתן לי באמת כיוון. ותיתן לי כיוון והכוונה, מה אני אמורה לעשות? אבא, הרי אתה יודע יותר טוב מכולם. אז מה בעצם מונע ממני ההצלחה בעסק? ובכיתי בים ואמרתי לו, בורא עולם, אני מבקשת ואני מתחננת, תיתן לי סימן. אם אני אמורה לעזוב את העסק, תיתן לי סימן. אם אני אמורה לעשות משהו ולהתחזק במשהו, תיתן לי סימן. הכל זה אתה. אבא, אני מתחננת אליך ואומרת לו, מזמור לתודה שם בים, על הקושי. ותודה אבא, ותודה ותודה. ובוכה ובוכה וממש בוכה. ואומרת לו, אבא, תודה על הכל, אני עוברת תקופה קשה. אני עוברת פה, אני עוברת שם, אבל הכל מתגמד לעומת ההצלחה שאני רוצה בעסק שלי. ובאתי הביתה, באמת, עם אנרגיות, אנרגיות מעולות, כי דיברתי עם אבא והרגשתי שפרקתי. ובאתי הביתה. זה היה יום שישי. ואני אגיד לכם את זה ואחדד. באתי, התקלחתי, שמתי פיג'מה, תזכרו את הפיג'מה הזאת. שמתי פיג'מה, הדלקתי נרות עם פיג'מה, כן, עם פיג'מה, תזכרו את הפיג'מה. ועליתי למיטה, הייתי מאוד עייפה. עליתי למיטה, קיבלתי את השבת במיטה עם פיג'מה. ובעלי, בן זוגי שיחיה, חזר הביתה מהתחילה, ובאמת הייתי כזו, קמתי בבעלה, וואו, באת? כל הסלטים כבר היו חטופים בקרר, אומר, טק, שמתי, ולפני שאני שמה ככה את הסלטים, הוא אומר לי, מה, תסגור בבקשה, את החלון קרר לי. הוא אומר לי, ככה, נכנס, אני מוזגת את הסלטים, שמה בצלחות, והוא אומר לי, אפרת, את רוצה פרנסה? את רוצה הצלחה בעסק? אני מסתכלת עליו, הוא לא ידע שהייתי בים, הוא לא חביב של פייסבוק, הוא גם לא נכנס. אני אומרת לו, כן. הוא אומר לי, את רוצה? את מקבלת את השבת בפיג'מה? את מדליקה נרות עם פיג'מה? תפסתי את הראש ואמרתי, בורא עולם, זה הסימן. הרי ביקשתי סימן. הנה הסימן שלי, בורא עולם, לא רוצה שאני אקבל את השבת עם פיג'מה. הרמתי את הראש ואמרתי, בורא עולם, זה הסימן שלי. זה הסימן שלי שאתה רוצה שאני אתלבש לכבוד שבת קודש? קשה לי, אני אתלבש אבל. לכבודך, בורא עולם, אני קמה להתלבש עכשיו עם כל הקושי שלי. אבל לפני, אני באת עושה דיל, כמו שאנחנו, כל החזרה בתשובה שלי זה דיל, גם זה דיל. אני רוצה אבא שבשמיים, שאם זה באמת מה שעוצר, וזה מה שאתה רוצה שאני אקח, אין לי סימן אחד. תן לי לראות שאני מקבלת הזמנות מוצאי שבת. ואם אני מקבלת הזמנות מוצאי שבת, בורא עולם, מזמור לתודה, זה הבעיה. כל אחד, בנות יקרות, קחו על עצמכם, אני לא אומרת לכם, תתלבשו, אני לא אומרת לכם נטילת ידיים, אבל תיקחו על עצמכם משהו, כי אתם לא יודעים. מוצאי שבת, הדלקתי את הטלפון, שככה יהיה לי טוב, וקיבלתי את ההזמנה הראשונה שלי לחנוכה. השתבח הבורא, בורא עולם. זה
שבת רביעית, השתבח הבורא, שאני לבושה לכבוד שבת, מדליקה נרות עם בגדים לכבוד שבת קודש, מזמור לתודה אלפי פעמים. בנות יקרות, אם קשה לכם הסרטון הזה, אם קשה לכם, קחו על עצמכם נטילת ידיים. אם אתם רוצים, מודה אני בבוקר, שמע ישראל על המיטה, משהו קטן, תגידו מזמור לתודה. כל פעם שטוב לכם, שלא טוב לכם, שקשה לכם, תגידו מזמור לתודה. אתם תראו ישועות, תזכרו את הסרטון הזה. ואני אומרת לכם, אתם תראו ישועות. אז תודה שהקשבתם לי. תודה למי שתיקח משהו ולהצלחתך. אני אוהבת את